תחנות גדוד 9215 כאן קודקוד. ננוע לביצוע משימתנו. התקפה על שכונת האויב ברכב משיבים. השכונה ממנה יצאו המרצחים בבוקר 7 באוקטובר. תחנות סמית, הסתכלו בדרך על שדות העוטף, על היישובים ועל אזור המסיבה ברעים. תשאבו כוחות ומשמעות ותהיו גאים שאתם חלק מעוצמת השריון שעכשיו עושה את הדרך לשערי עזה. תהיו גאים שאתם חלק מההיסטוריה. אנחנו טובים יותר, מוכנים יותר ורוצים יותר לנצח. את חשבוננו עם עצמנו נעשה היום. דור התנחלות אנו. ובלי כובע פלדה ולא התותח לא נוכל לטעת עץ ולבנות בית. אל נסב את עינינו פן תחלש ידינו. זו גזירת דורנו, זו ברירת חיינו. להיות נכונים וחמושים, חזקים ונוקשים. או כי תשמט החרב מאגרופנו ויקרתו חיינו. כל עוד בלב פנימה, נפש יהודי הומיה. ולפת מזרח קדימה, עין לציון, צופיה. עוד לא עבדה תקוותנו, התקווה בת שנות 2000, להיות עם חופשי בארצנו, ארץ ציון וירושלים. להיות עם חופשי בארצנו, ארץ ציון וירושלים. תחנות סמית כאן קודקוד, סומך עליכם, גאה בכם ואוהב אתכם. אחריי למשימה.